זאת, לפעמים אתה נאנח בלי קול, וכל זאת עם משך שומרת גם שאתה גדול, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, מלך החיות או מלך ההרים. מזל טוב. אם תטפס אישה, קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. יעבור, לפני הצבא זה יעבור. זה רק ברוכים הבאים, מזל טוב. אני מצלם אותך, וזה בסרט, כן, רק תמונה. של 10 דקות פה בחוץ, 5 דקות איילת מתקנת אותי, של הדרכה של אור שהכינה. אז כולם מוזמנים בין שני הברים לעמוד, ואור תסביר על התצפית לכיוון דרום. מדרום לנו ניתן לראות את כביש תל אביב ים המלח, כביש מספר 1. גם בעבר הדרך הראשית מירושלים מזרחה עברה בתוואי זה. אחד השמות הידועים לדרך זו היא מעלה אדומים. מולנו עמדה בעבר תחנת דרכים ראשית, השומרוני הטוב, או בערבית חאן אל-חטרורי, משמעותו אכסניית הרעבים. המקום עבר גלגולים רבים במהלך ההיסטוריה, ושימש את הסוחרים ועולי הרגל לירושלים. הצבאות והשליטים השונים בארץ תמיד ראו חשיבות בנקודה זו. בתקופה זו, בשלהי החורף, עדיין ניתן לראות את באזור המדברי את הגוון הירוק. עם בואם של הגשמים, נצבע המדבר שלנו כל שנה בירוק חגיגי, בעיקר בשלוחות שפונות צפונה, בהן השמש לא מכה בחוזקה. אנחנו עולים פה לגבעה לתצפית על בקעת יריחו. אנחנו עולים לגבעה פה לתצפית על יריחו. קילומטר על 85 קילומטר. גבולותיו מאזור ערד בדרום ועד אזור כוכב השחר בצפון. במערב הרי יהודה ובמזרח ים המלח ובקעת הירדן. ממוצע המשקעים בשנה כ-200 מילימטר. כל הנחלים זורמים ממערב למזרח. אלו שמתחילים בקו פרשת המים הארצי, הרי יהודה, יורדים מגובה של 900 מטר ועד גובה של מינוס 400 מטר. אנו משקיפים מזרחה אל בקעת יריחו. יריחו אחת העירים העתיקות בעולם. מזג האוויר הנוח בחורף
והמעיינות הרבים משכו לאזור מתיישבים רבים כבר לפני אלפי שנים. ניתן גם לראות את מצודת קיפרוס, ההר המשולש מולנו. המצודה נמצאת בגובה 0, ואנו לשם השוואה נמצאים בגובה 200 מעל פני הים. הורדוס בנה את המבצר על מנת שיחלוש על יריחו. הוא נתן לו את שם אמו קיפרוס. בראש המבצר ניתן ליצור קשר עין או אש עם פסגת הר הצופים בירושלים. מתחת ליישוב ענתות, במרכז אין מבוע, למרגלות יישוב אלון, ובמזרח אין קלט. מימי הנחל נהנו עוד הרבה לפנינו. ירמיהו התנבא בענתות, ואליהו הנביא התבודד במערה לצד הנחל. בתקופת בית שני נבנתה אמת מים מרשימה לאורך עשרות קילומטר, עם קשרים שחוצים את הנחל. אמה זו הזרימה את המים ליריחו. שרידים ממפעל זה ניתן לראות עד היום. אמת המים שאנו רואים מתחתנו נבנתה לפני כ100 שנה על ידי משפחת אל חוסייני, העשירה מירושלים, אשר שילמו לטורקים על זיכיון המים. בימי השלטון המנדטורי, הבריטים בנו בתי משאבות בעין מבוע ועין פרת, ושאבו את המים בירושלים. כיום זוהי שמורת טבע מהיפות בארץ. בעלי חיים רבים מתרוצצים בקרבה, באים, שואלים, דורבנים ושטני שלח. גן עדן קטן. נוף ילדותי זה ילווה אותי כל חיי. כולי תקווה שגם אתם מעריכים את המקום בו אנו חיים, ויחד נשמור עליו לתמיד. סמל החלוציות במלוא מובן המילה. מה שאנחנו מכנים להתחיל מבראשית. בספר בראשית, בתחילת סיפור הבריאה המופלא, אנו קוראים שהדבר הראשון שברא אלוקים הוא האור. אור מיוחד זה היה שהרי עדיין לא נבראו המאורות. ולכאן נעלם אותו אור מיוחד. המסורת אומרת שהאור הזה גנוז. לדעתי, האור המופלא הזה שמור בנכדתי אור, ועל שמו היא נקראת. אם רק תביטו בעיניה, בחיוך שלה, במאור הפנים שלה, תוכלו להבין ולו במקצת מה נפלא היה אותו אור בראשית. אגב, אורות בגמטריה שווה 613. ואת, אור יקרה שלנו, שנכנסת היום בעול תרי"ג מצוות, מי ייתן ויאירו המצוות את דרכך לעתיד, והלוואי שרק מעט מהאור הפנימי שלך תקריני גם מילנו, וזכינו גם אנחנו, אוהבים סבא וסבתא. לא נגמלת מהממתקים. את מחייכת ומחייכות אצלך גם העיניים מכל הלב, ורוקדת ב200 מכל הלב. ספרנו יש לך חברות 200 מכל הלב, זה לב אוהב. את מחפשת למצוא את הדרך, לא מתרסמת, נטל ובוערת במיוחד, כן במיוחד, איתך אף פעם לא נרגיש לבד. אור אל דנדן סייל, אור אל דנדן סייל, אור אל דנדן סייל. זה השיר, הוא השיר שלך בתלולה. נאחל עכשיו כולם נשיר לך ונחרוז לך, שתדעי לראות שמסביבנו יש עקוב ואת תתני לא לעבור. את מחייכת ומחייכות אצלך גם העיניים מכל הלב. אור חדש בא לעולם לפני 12 שנה. עם בוא האביב, בחג החירות, התברכנו כולך בזיו אורך. ביתנו התמלא באור, ומשנה לשנה קיבל משמעויות נוספות. אור כטוב, אור כשמחה, אור כזוהר, כזריחה, אור כחידוש והתבהרות. התורה נפתחת במעשה בראשית. אלוהים רואה באור חשיבות עליונה בעולמו. הדיבר הראשון של הקדוש ברוך הוא בעולם הוא על אור. כאמור, ויאמר אלוהים יהי אור. ועוד, ראיית הטוב הראשונה אף היא מתייחסת לאור. וירא אלוהים את האור כי טוב. פירושים רבים ניתנו על בריאת העולם והאור הבראשיתי. הרמב"ן מבאר,
בסיום כל יום מימי הבריאה נאמר ויהי כן. לדוגמה, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל הרקיע ויהי כן. כך בכל אחד מימי הבריאה, מלבד ביום הראשון בו נברא האור. שם לא נאמר ויהי כן. והסיבה שעדיין לא ראינו את כל אורו הטוב של הקדוש ברוך הוא. האור נברא, אך לא זכינו לראות את כולו, האור הגנוז לעתיד לבוא. לכל איש יש שם, שנתן לו אלוהים, ונתנו לו אביו ואמו. לכל איש יש שם, שנתנו לו קומתו ואופן חיוכו. אור יקרה שלנו, כשמך כן את. אנו תקווה שתמשיכי לצעוד בדרכך הטובה, המהירה, לכל הסובבים אותך. אנו תפילה שנמשיך לזכות מתמימותך, רגישותך לזולת, מטוב ליבך ומחיוכך. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן.